ראשית כל, ברוכים הבאים לאקדמיה הלאומית למדעים של ישראל. זו השנה הרביעית שאנחנו בעצם חוגגים, או הצטרפנו לחגוג, את יום דרווין הבינלאומי. יום דרווין הבינלאומי הוא בעצם יום שהוכרז ב-2009, שנת הולדתו ה-200 של דרווין, הוכרז על ידי הרבה מאוד מוסדות מאוד מכובדים, ואני חשבתי שיהיה זה נכון שגם האקדמיה הלאומית למדעים גם תצטרף לאירוע הגדול הזה. השנה, בנוסף ליום דרווין המסורתי, אנחנו החלטנו גם לקיים תערוכה בנושא האבולוציה של האדם, שתעמוד לכבודו של הקהל הרחב לרשותו. הדבר הוא קצת אירוני, משום שדרווין עצמו הוא מאוד נמנע מלדבר על האבולוציה של האדם. אנחנו לא יודעים, ההיסטוריונים חלוקים בדעותיהם על למה זה קרה. אני חושב שדבר ראשון היה לו מספיק צרות גם בהוצאת הספר על אבולוציה של עולם החי באופן כללי. יש כאלה שאומרים שבגלל שאשתו, שדרך אגב הייתה בת דוד הראשונה שלו, ושהאהבה הייתה שם גדולה מאוד, היא הייתה דתייה מאוד, ובשביל לא לחסוך לה את הצער, הוא לא התעסק באבולוציה של האדם. והסיבה השלישית, ואני חושב הסיבה הפרקטית, זה שלמעשה, בזמן שהוא הציע את עיקרי תורתו, כמעט ולא היו מאובנים לתעד את האבולוציה של האדם. המאובן היחיד שכן היה קיים, למרבה המבוכה, הוא היה עם נפח מוח יותר גדול מהאדם המודרני. ככה שזה לא התאים לו. אבל מה אפשר לעשות? אנשים מאוד, הומו ספיאנס, כלומר אנחנו מאוד סקרנים לגבי האבולוציה של עצמנו. אם הייתי עושה כאן אבולוציה של הסוסים, או אבולוציה של החמורים, או אבולוציה של החזירים, שהן אבולוציות מופלאות בפני עצמם, אני בטוח שהיו באים לבקר כאן שני אנשים ולא יותר. לכן, הנושא של אבולוציית האדם מסקרן את כולנו, והוא עומד לרשות הקהל פה ליהנות ממנו. כשהכנתי בשלבי ההכנה של התערוכה עצמה, עברתי על כל החומר שנכתב על דרווין, על כל המכתבים שלו, ולהפתעתי הגדולה, הכל אגב נמצא בווב, ואפשר לקרוא את זה. להפתעתי הגדולה נתקלתי בפתק הקטן הזה, כל גודלו כסטיקר צהוב, הוא באמת צהוב ומרופט, בכתב ידו של דרווין, 1868. ולתדהמתי הגדולה שמתי לב שהוא כאן מצביע ומסרטט את קו התפתחותו של האדם. קו התפתחותו של האדם, למרבה ההפתעה, יוצא כאן עוד לפני שהצ'ימפנזי, האורנגוטנג והגיבון התפצלו אחד מהשני. אנחנו יודעים היום שזו בעצם הייתה טעות. אנחנו יודעים, ומי שעזר לנו בעצם זה הגנטיקאים לפתור את הבעיה הזאת. פשוט על אונייה של הדיסציפלינה שלי אני מעיד, כי לא היה די בתכונות האנטומיות בשביל לפתור את הבעיה הזאת. מי שפתר, כפי שאני אומר, מי שפתר לנו את הבעיה זה הגנטיקאים, והגנטיקאים עשו את זה. אני תמיד אומר גנטיקאים, אנשים נופלים על הברכיים. אבל הבעיה, סוד ההצלחה שלהם נובע מזה שהתכונות שעומדות לרשותם, כלומר החרוזים הרבים של ה-DNA, אפשר לכמת אותם במספרים. וברגע שמכמתים אותם במספרים, אנחנו רואים שאנחנו הרבה יותר קרובים לצ'ימפנזי מאשר הצ'ימפנזי אל הגורילה. זאת הייתה בזמנו הפתעה גדולה מאוד, והיום אנחנו יודעים שהגנטיקאים צדקו באמצעים הטכניים הפשוטים מאוד שעמדו לרשותם.
אז אנחנו מדברים על זה שבאמת תרומתם של הגנטיקאים הייתה מכרעת בהבנת האבולוציה של האדם. הם אלה שבעצם סיפרו לנו, קודם כל, שאנחנו והצ'ימפנזים, או נאמר כך, הצ'ימפנזי ואנחנו יותר קרובים מאשר הצ'ימפנזי והגורילה. דבר מאוד מאוד נגד האינטואיציה של כל אחד. הדבר השני, זה ברגע שהם מסוגלים לכמת את הדברים, הם בעצם יכולים להגיד בכמה אחוזים אנחנו שונים אחד מהשני. ובאמת מה שקרה, הפתעה גדולה, פצצת אטום באותו זמן, אני באמת הייתי אז סטודנט, בסך הכל 1.5% מה-DNA שלנו ושל הצ'ימפנזי שונים. כל השאר אותו הדבר. זה דבר שבאמת הפתיע את כולם. הדבר הנוסף, שהוא לא פחות חשוב, או אולי אפילו יותר חשוב, זה שהם שמו לב, המורים שלי באותה אוניברסיטה, הם שמו לב שבעצם חלק מהגנום, מה שנקרא ה-DNA הנוטרלי, הוא בעצם מתקתק, קצב המוטציות לאורך הענפים, מצטבר באופן אקראי ותלוי בזמן בלבד. כלומר, גם בענף הזה וגם בענף הזה, הקצב הוא שונה, ולמעשה בכל שאר הענפים. אם זה כך, הדבר שבעצם משתמע מזה, שאם נצליח לאפס את השעון המולקולרי הזה, אנחנו נוכל לקבוע מתי בעצם הייתה ההתפצלות. וההתפצלות, הם חישבו אותה, פצצת האטום נוספת, ההתפצלות בסך הכל קרתה לפני 5.5 מיליון שנים. זה דבר מאוד מאוד מעניין, בגלל שהתאריך הזה שהוצא למעלה מ-50 שנה, הוא עדיין שריר וקיים, דבר מאוד מאוד נדיר, במיוחד בגנטיקה שמתפתחת חדשות לבקרים כל הזמן. אז זה הדבר החשוב כל כך. אינטואיטיבית, כל אחד מאיתנו ידע שיש קשר בין זמן לבין השינויים המורפולוגיים או האנטומיים או השינויים הגנטיים. אבל הם אלה שמצאו את הדבר הזה. כל אחד מאיתנו, אני מפתיע כאן הרבה מאוד מהמקשיבים לי, שלנו ולאבוקדו יש אב קדום משותף. אלא משום שההבדל בינינו ובין האבוקדו הוא כל כך גדול, כל אחד מאיתנו בצורה אינטואיטיבית בעצם יכול לנחש שהאב הקדום המשותף הזה חי לפני הרבה מאוד שנים. 5.5 מיליון שנים זה ממש אתמול. אני תמיד מתלוצץ ואני אומר, זה קצת, מבחינה אבולוציונית, זה קצת לפני שהבריטים עזבו את הארץ. עם הרקע התיאורטי, הגנטי שדיברנו עליו עד עכשיו, אני עובר להציג לכם את התוצרים הסופיים של שני קווי ההתפתחות שחולקים אב קדום משותף לפני כ5.5 מיליון שנים. הצ'ימפנזי והאדם המודרני, ומה שאנחנו רואים היטב זה קודם כל הבדל גדול מאוד בתנוחת הגוף. אנחנו הולכים זקוף, וכמובן הצ'ימפנזי, כמו הרבה מאוד בעלי חיים אחרים, הולך על 4. זה דבר אחד שנחזור אליו עוד מעט, אבל אני רוצה שתשימו לב שגם בנפח המוח יש הבדל גדול מאוד. נפח המוח שלנו הוא כמעט פי 4 מנפח מוחם של הצ'ימפנזים. ונפח מוח כל כך גדול, יש לו השפעה כמובן על הטופוגרפיה של קופסת המוח. אנחנו רואים שהיא הרבה יותר עגולה, אין לה זוויות, היא ממש כמו בלון, ולא רק זה, אנחנו יכולים לראות יפה מאוד שהמצח בעצם מזדקף ישירות מעל ארובות העיניים. לא רק שהוא מזדקף מעל ארובות העיניים, אלא שנפח המוח הגדול דוחף אותו יותר ויותר קדימה, וזאת הסיבה שאין לנו רכסים מעל ארובות העיניים. זה לא המקרה כמובן אצל הצ'ימפנזי. הצ'ימפנזי, נפח המוח שלו, כפי שאמרתי, הוא מאוד קטן, ולא רק זה, אלא שנפח המוח מביא לזה שקופסת המוח היא עם הרבה מאוד זוויות. אנחנו רואים את רכסי גבות העיניים, אנחנו יכולים לראות שהמצח הוא בעצם אופקי כמעט לגמרי, ועוד הרבה סימנים אחרים.
הדבר הנוסף שאני מבקש להצביע עליו, זה שאם אנחנו נבחן את קשת השיניים שלנו לעומת זו של הצ'ימפנזי, הדבר הראשון אנחנו נראה שהיא הרבה יותר קצרה מזו של הצ'ימפנזי. אותו מספר שיניים, אבל הלסת הרבה יותר קצרה. הדבר הנוסף זה שכל השיניים אצלנו הם בעצם על אותו מפלס. זה מאפשר לנו ללעוס מצד לצד, משום שהשיניים אצלנו, ככה אנחנו אומרים, הן לא נעולות אלו באלו. לעומת זאת, אם תסתכלו על הצ'ימפנזי, אתם יכולים לראות שהשיניים העליונות והשיניים התחתונות בעצם משולבות אלו באלו, ברווחים מיוחדים שמיועדים לקליטת השיניים שמנגד. זה דבר מאוד חשוב. התכווצותה של מערכת הלעיסה, כלומר התכווצותה של קשת השיניים, היא כל כך דרמטית אצלנו, שהפנים אצלנו הן בעצם מאוד שטוחות. לא רק זה, אלא אנחנו רואים, ורק אצל האדם המודרני, אצל הומו ספיאנס, אנחנו רואים שהסנטר בולט והאף הגרמי בולטים. פשוט משום שבמהלך האבולוציה, כל המבנים שהיו בין שתי הנקודות האלה שקעו אל מרכז הפנים. כעת חזרה לתנוחת הגוף הזקופה של האדם. תנוחת הגוף הזקופה של האדם, כמובן שהיא מביאה לזה שעמוד השדרה הוא ניצב לקרקע. ולא רק ניצב לקרקע, אלא כאשר אנחנו בוחנים את חוט השדרה, היכן הוא בעצם נכנס אל תוך הגולגולת, יש חור גדול שאנחנו קוראים לו פוראמן מגנום, החור הגדול הזה אצלנו הוא פונה כלפי מטה. אבל אם ניקח כלב או את הצ'ימפנזי, אנחנו נראה, גם לא יש את החור הגדול, אנחנו נראה שהחור הגדול הזה פונה אחורה. למה? משום שאצלו עמוד השדרה הוא בעצם מקביל לקרקע. זה דבר מאוד חשוב ומאוד פרקטי, כי ברגע שאנחנו מוצאים בשדה גולגולת, אנחנו לא חייבים את כל השלד כולו בשביל לקבוע כי מדובר ביצור שהולך על 2. פשוט ממיקומו של אותו חור גדול במרכז בסיסה של הגולגולת. הדבר הנוסף, כמעט האחרון, זה אם אנחנו מודדים את אורך היד לעומת אורך הרגל, אנחנו רואים שאצלנו אורך הרגל הרבה יותר ארוכה מאורך היד. אצל הצ'ימפנזי זה להפך, הידיים ארוכות מהרגליים. וזה היה ידוע כמובן לדרווין ובני דורו, וברגע שהחלה להתבסס תורת האבולוציה, היה ויכוח גדול, תיאורטי לחלוטין, מה בעצם קרה פה? האם התקצרו הידיים, התארכו הרגליים, כל מיני תיאוריות, הכל על בסיס תיאורטי ואקדמי בלבד. אנחנו נגיע לנקודה הזו יותר מאוחר, והיא חשובה מאוד לזכור אותה. והדבר האחרון שאני מבקש לשים לב אליו, זה על כף הרגל, כף רגלו של האדם. כף רגלו של האדם, הבוהן היא בעצם צמודה לכל שאר האצבעות. זה דבר מאוד חשוב, בגלל שהוא, בעצם הקונפיגורציה הזאת, היא מה שעוזרת לנו בעצם לדחוף את הגוף בהליכה קדימה. עוד פעם, אינדיקציה מאוד ברורה לכך שאנחנו הולכים זקוף, זה למעשה תנאי להתקדמותנו היעילה בהליכה זקופה. אצל הצ'ימפנזי, אם אנחנו ניקח ונסתכל על כף הרגל, אנחנו נראה שכף הרגל היא כמו זו של היד. כלומר, הבוהן הגדולה היא בעצם חורגת לכיוון קו האמצע. וזה כמובן נותן לו את היתרונות של טיפוס הליצים, והוא יכול לתפוס ענפים גם בידיים וגם ברגליים. הייחוד של הרגל שלו היא כמובן כבודה במקומה מונח. מפה בעצם מתחילה התערוכה, ואני הולך להוליך אתכם לאורך הקו שמסורטט כאן על הרצפה. זה בעצם הנתיב שיוליך אותנו בסופו של דבר עד הומו ספיאנס, נזר הבריאה,
ואני רוצה כבר להסב את תשומת לבכם לכך שאנחנו בנקודה מאוד מאוד עתיקה לאורכו של הקו הזה, 4.5 מיליון שנים. 4.5 מיליון שנים מהיום מביא אותנו קרוב מאוד לאותה נקודת התפצלות שדיברתי עליה לפני כן. אז פה בעצם אנחנו מגיעים לנקודה הקדומה ביותר שמתעדת את האבולוציה של האדם. זו ממצא שנתגלה באתיופיה, ב-2009 הוא התפרסם, ולצערי הרב זו המשלחת שלידינו, המשלחת שכנה לנו, שנמצאת 200 קילומטר דרומית למשלחת שלנו באתיופיה, היא זו שגילתה את הדבר הזה. הקולגה שלי בזמנו התקשר אליי ואמר, סיפר לי את החדשות הגדולות, ואמרתי לו, ב-2009, אמרתי לו, דרווין לא היה יכול לקבל מתנה יותר יפה מאשר השלד הזה שאתם מצאתם, ולא רק זה, השלד הזה זכה להיות בעצם מתואר בחוברת שלמה של סייאנס, שהייתה בעצם מוקדשת כולה לתגלית הפנטסטית הזאת, שלא אנחנו מצאנו אותה. הסיבה שלא אנחנו מצאנו אותה נובעת מזה שבעצם השכבות בצפון אתיופיה הן נטויות במידה מסוימת, וככל שהולכים יותר ויותר דרומה, שכבות יותר עתיקות בעצם מבצבצות על פני השטח. והם היו בעלי המזל שנתקלו בשלד החשוב הזה. בסך הכל אנחנו קרובים מאוד לנקודת המפגש, לאב המשותף בינינו ובין הצ'ימפנזים. מה כל כך מעניין ומרתק בשלד הזה? קודם כל, אנחנו יכולים לראות, נפח המוח הוא עדיין קטן מאוד. אנחנו גם יכולים לראות את הנקודה המאוד מאוד מעניינת, שאותו חור גדול בבסיס הגולגולת באמת פונה כלפי מטה. זה דבר שנתן לנו את האינדיקציה הראשונה, שאנחנו מדברים במשהו שדומה לצ'ימפנזי והולך זקוף. הדבר הנוסף, כולם יכולים לראות שהלסתות לא בולטות, ואנחנו יכולים לראות גם שהשיניים כמעט מצויות על אותו מפלס. מה שיש לנו כאן זה שעטנז, יש לנו את השלד כולו, שעטנז מופלא של תכונות שדומות לצ'ימפנזי, עם תחינת התכונות שמאפיינות אותנו. לגולגולת הזאת, מבחינה מדעית, אנחנו קוראים ארדיפיתקוס רמידוס, והיא קיבלה את שם החיבה, זו נקבה, קיבלה את שם החיבה ארדי. למה ארדי? משום שבהמשך אתם תכירו עוד גברת מאוד חשובה שנקראת לוסי. אז פה לפנינו יש בעצם את החוברת שיצאה ב-2009, שנת הולדתו ה-200 של דרווין, ו-150 שנים להוצאת ספרו. חוברת שכפי שאמרתי, כולה מוקדשת לארדי במלוא הדרה. אנחנו רואים שהיא מככבת כאן על דף השער של סייאנס, והמאמרים כולם מוקדשים לאנטומיה המאוד מאוד משמעותית שלה. עכשיו אני מבקש מכם להסתכל על השלד הזה, הרבה פחות מושלם ממה שאנשים מדמיינים לעצמם, אבל הדבר החשוב ביותר, ולא צריך להיות אנטומיסט מנוסה, זה לשים לב שכף רגלה של הגברת הזאת מציג בעצם את הבהונות שדומים מאוד לזה של הצ'ימפנזי. זה דבר מאוד מאוד חשוב, וכל התגלית הזאת בעצם, התגלית הזאת היא הודות לשתי עצמות קטנטנות שנמצאות בכף הרגל. אנחנו קוראים להם, השם המדעי שלהם זה ה-medial cuneiform, וברגע שאלה נמצאו, הם נתנו לנו אינדיקציה ברורה לאיזה כיוון הבוהן בעצם מצביעה. ומהבחינה הזאת אנחנו רואים יצור שכבר עמד זקוף, אבל ההליכה שלו הייתה עדיין רחוק מאוד מזו שלנו, כלומר הרבה פחות יעילה מההליכה הזקופה שלנו.
כן, אני רוצה להסב את תשומת לבכם, לפני שנתחיל במסע לאורכו של הקו, שחלק מהתצוגות או הוויטרינות נמצאות מימין לקו, וחלק נמצאות משמאל לקו. זה פשוט בשביל להדגים, כי גם באבולוציה של האדם, כמו בהרבה אבולוציות של עולם החי, הרבה מאוד ענפים מתקיימים לפני שאנחנו מגיעים למשאת נפשנו, כלומר לאדם המודרני למשל. אז כל אלה שנמצאים מימין לקו הם בעצם חוליות שיובילו אותנו עד התוצר הסופי. אלה שנמצאים משמאל לקו הם ענפים צדדיים שהלכו והתפתחו לכיוון שלהם, אין להם ולא כלום עם האבולוציה שלנו, ובסופו של דבר הם לא הגיעו עד ההווה. כלומר, הם בעצם נכחדו בדרך. כאן אנחנו מגיעים לסיפורה של המשלחת שלנו. כפי שאמרתי, בצפון אתיופיה, בערך 200 קילומטר צפונית להיכן שארדי נמצא השלד המאוד מפורסם שקיבל את שם החיבה לוסי. לוסי נתגלתה עוד בשנות ה-70, וזה שלד שלם. גילה כ3.5 מיליון שנים, שימו לב, כמעט מיליון שנים יותר מאוחר מאשר ארדי. אנחנו כאן נמצאים בעצם בגיל של 3.5 מיליון שנים מהיום, כלומר, זה בעצם מחצית הדרך מאותו אב קדום משותף לנו ולצ'ימפנזים והאדם המודרני. מעניין מאוד היה מלכתחילה לברר אם במחצית הדרך הכרונולוגית, איך נראית בעצם האנטומיה של אותו יצור שחי במחצית הדרך הזאת. ובאמת, לוסי הייתה הפתעה עצומה, חשובה ביותר. השלד של לוסי אפשר לנו בפעם הראשונה בעצם למדוד את אורך היד ולהשוות אותו לאורך הרגל. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב להבין שאנחנו יכולים למדוד את זה רק על שלד של אינדיבידואל אחד. אנחנו לא יכולים לקחת את אורך הזרוע שלי ולהשוות את זה לאורך הרגל של מישהו אחר, משום שאנחנו בגדלים שונים, בגבהים שונים. כאשר לוסי באמת נתגלתה, כל מה שצריך בסך הכל זה סרגל, ולתדהמת כולנו, האורך של היד ואורך הרגל היו בדיוק שווים. כלומר, מבחינת פרופורציות של הגפיים, בדיוק באמצע בין מה שמאפיין את הצ'ימפנזי, לעומת הפרופורציות שמאפיינות אותנו. לוסי, עם כל הדרה, אנשים נוטים לשכוח, נתגלתה ללא גולגולת. ואנחנו בשנות ה-80 עשינו מעשה נועז למדי, ובעצם ניסינו לשחזר על סמך כל מיני שברים שהיו לנו, לשחזר את הגולגולת כולה, והביקורת עלינו הייתה ביקורת קטלנית. ברור שצריך לחזור ולחפש, באותו אתר של לוסי בעצם נמצאה, לחפש גם את הגולגולת של בני מינה. אי אפשר לקוות אפילו למצוא את הגולגולת של לוסי עצמה, אבל של בני מינה. ובאמת בשנות ה-90, אני לא יכול שלא להשוויץ בעובדה שאני מצאתי אותה, אנחנו מצאנו כאן את הזכר הגדול והפנטסטי הזה, וכמה שנים לאחר מכן גולגולת של נקבה. אלו בני מינה של לוסי. כלומר, אם אי פעם, זה קרוב לוודאי לא יקרה, אבל אם נמצא את הגולגולת של לוסי, היא תהיה דומה מאוד לגולגולת הנקבה הזאת. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שעדיין נפח המוח נשאר כמו אצל האב הקדום בינינו ובין הצ'ימפנזי. לא שונה מצ'ימפנזי. ואנחנו יכולים לראות, יחד עם זה, באמת, בגלל שנפח המוח הוא כל כך קטן, אנחנו רואים שאין לו מצח לגולגולת. יחד עם זה, אנחנו יכולים לראות שכל השיניים הם על אותו מפלס. והרבה יותר חשוב, זה העובדה שהוא הלך כבר זקוף לגמרי. לא רק זה שהוא הלך זקוף, אלא יש לנו אפילו אינפורמציה על כף רגלם של בני מינה של לוסי. כף רגלם היא הייתה כבר כמו כף הרגל שלנו. ככה שהדברים האלה הם באמת מאוד מאוד משמעותיים.
למה אני מזכיר את הדבר הזה? משום שדרווין עצמו היה משוכנע, על בסיס שיקולים תיאורטיים, הוא היה משוכנע שההליכה הזקופה ונפח המוח זה שני דברים שקשורים אחד בשני. היום אנחנו יודעים שהוא טעה בעניין הזה, משום שנפח המוח התפתח מיליונים של שנים לאחר שההליכה הזקופה כבר התממשה לאורך קו התפתחותו של האדם. ובכן, זה באמת תגלית שנתגלתה עוד לפני ארדין, ובזמנו היא הייתה החוליה החסרה, אם אפשר בכלל לקרוא לאיזשהו יצור חוליה חסרה, היא הייתה החוליה החסרה בין משהו שדומה מאוד לצ'ימפנזי לבין האדם המודרני. בקורס שאני מעביר על אבולוציית האדם אני מפתיע את כל תלמידיי בכך שאני טוען, האבולוציה שלנו, אחרי שכבר הזדקפנו, האבולוציה שלנו בסך הכל די משעממת. בגלל שלכל אורכה מה שאנחנו רואים זה עלייה בנפח המוח והתכווצות של מערכת הלעיסה. וזה סיפור די משעמם. העניין קיים דווקא בענפים הצדדיים. אותם ענפים שהלכו בדרכם הם והפכו להיות מאוד מאוד מיוחדים ומאוד מאוד אקזוטיים. ובאמת הדוקטורט שלי הם דווקא על היצורים המוזרים האלה, ואחד היצורים המוזרים, זה מימיני ומשמאלי, הם יצורים שנתגלו גם בדרום אפריקה ולאחר מכן במזרח אפריקה. הם יצורים שנתגלו על ידי רופא דרום אפריקאי, גניקולוג בעצם, שהיה גם פלאונטולוג מאוד ידוע. הוא מצא אותם, ואני לצורך הדוקטורט שלי נסעתי לדרום אפריקה בשביל לקרוא את היומנים שלו על רגע הגילוי. ומצאתי שם בתוך היומנים הצפופים מאוד, בכתב הצפוף, הוא מתאר את הגילוי הזה בדרום אפריקה. הוא אומר, אם אני אשים עיפרון לרוחב עצמות הלחיים של אותו יצור, אנחנו רואים דבר מאוד מוזר. אנחנו רואים שחלקם המרכזי של הפנים בעצם שקוע ומצוי מאחורי העיפרון הזה. וזה מה שנתן את השם, הטופוגרפיה המוזרה הזאת נתנה את השם ליצורים האלה, אנחנו קוראים להם פני צלחת, בגלל שהחלק המרכזי של הפנים הרבה יותר שקוע לעומת הפריפריה. למה הם היו צריכים להזיז את עצמות הלחיים כל כך? משום שעצמות הלחיים, על עצמות הלחיים בעצם נאחזים שרירי הלעיסה, וככל שאלה מתקדמים יותר ויותר קדימה, זה מעניק למנוף של הלסת, כמו מפצח אגוזים, מעניק למנוף של הלסת כוח הרבה יותר גדול. ובאמת מה שאנחנו רואים פה זה בעצם יצורים שהפכו להיות צמחוניים מובהקים, ומערכת השיניים שלהם ומערכת הלעיסה הפכה להיות אימתנית. ואנחנו נראה את זה בצילום מקרוב, אנחנו יכולים לראות את השיניים של אותו מספר שיניים, אבל גודלם של השיניים הוא פי 4 או אולי פי 5 מגודל השיניים של הגדולים שבעינינו. הדבר הנוסף שאפשר לראות יפה מאוד, גם פה רואים את השרידים וגם פה, אצל הזכרים של אותם מינים, אנחנו רואים קרבולת עצם שמאתרת את פסגת הגולגולת. גם זה נובע בעצם מגודלם של שרירי הלעיסה, בגלל ששרירי הלעיסה הם כל כך גדולים שאין להם מספיק מקום להיאחז, אלא אם כן הם מפתחים את הקרבולת הזאת. גם לעופות יש את אותה בעיה. העופות, עצם החזה שלהם לא מספיק גדולה בשביל שרירי התעופה הענקיים, ומשום כך מתפתחת שם שדרה בשביל לספק יותר שטח פנים לסיבי השריר. זה כמובן השניצלים משני צידי העצם הזאת. אוקיי, מפה אנחנו ממשיכים, בעצם חוזרים לקו התפתחותנו אנו. אז אם ראינו שאותם יצורים שבעצם אין להם ולא כלום עם האבולוציה שלנו מתפתחים הצידה ונעלמים, בעצם נכחדים
במקביל להם, אנחנו רואים כיצד סיפור האבולוציה שלנו הולך ומתפתח. עדיין אנחנו נמצאים באפריקה, ואנחנו מכירים יצור שהוא הראשון שמצויד או הצטייד בכלים מעשי ידיו. היצורים האלה יצורים קטני ממדים, אבל נפח המוח שלהם מתחיל כבר לעלות. ואפשר לראות יפה מאוד בדוגמה שלפנינו, כיצד המצח, בעקבות העלייה בנפח המוח, המצח הולך ומזדקף. גם הלסתות מתקצרות בצורה דרמטית. עד פה בעצם חזותם הייתה מאוד קופית, פה אנחנו כבר רואים המנץ', כן? כבר אנחנו רואים בן אדם. ובאמת, למרות שעוד המרחק גדול מאוד מהגולגלות של הומו הביליס, זה שמו, האדם המכונן שיכול להשתמש בידיו, עדיין אנחנו רחוקים מלהיות גולגלות או לצפות עליו כגולגלות דומות לנו. עד פה עיקר ענייננו, התיעוד של אבולוציית האדם הוא בעצם רק באפריקה. ומה שאנחנו עכשיו מצליחים לראות זה את היצור הראשון שהשתחרר מבית הגידול הטבעי שלו והחל להתפשט בעולם כולו, חוץ מאשר להוציא את אמריקה ואת אוסטרליה. כלומר, אנחנו רואים יצור שמקורו באפריקה, והוא מתחיל להתפשט על פני כל העולם. לא צריך להתפלא, משום שנפח המוח שלו הוא כבר 900 סמ"ק, אולי אפילו 1,000, וזאת הסיבה, זה בעצם נפח המוח הזה, הוא זה שאפשר לו להתפשט על פני כל העולם, להשתחרר מבית הגידול הטבעי ולכבוש נישות אקולוגיות זרות. הוא היה מסוגל לעשות את הדבר הזה, משום שכבר היו לו קיט כלים מאוד משוכלל, הוא כנראה שלט גם באש, כנראה יכול היה לשאת מים, כל הדברים האלה הם דברים שהם חיוניים לתפוצתו של יצור בעולם כולו. אנחנו קוראים ליצור הזה הומו ארקטוס, כלומר האדם הזקוף, והשאלה כמובן הראשונה להישאל, מה פתאום? אנחנו יודעים שהזדקפנו כבר הרבה שנים לפני כן. הסיבה לכך זה שהומו ארקטוס נתגלה באינדונזיה בעצם. כשהוא נתגלה, כל מה שראינו עד עכשיו בעצם עוד לא היה קיים. והוא נתגלה בסוף המאה ה-19. אנשים כל כך התלהבו מהעובדה שהוא באמת מאוד פרימיטיבי, אבל הלך כבר זקוף, לכן הם נתנו לו את השם הומו ארקטוס, האדם המהלך זקוף. אנחנו, למרות שאנחנו יודעים שהשם הזה הוא אנכרוניסטי, אנחנו עדיין מחויבים להשתמש בשם שניתן לו, בשם האורגינלי. וזאת הסיבה שאנחנו קוראים לו בשם הומו ארקטוס, למרות שההליכה זקופה קרתה כבר הרבה זמן לפני כן. מפה אנחנו בעצם מתפשטים על פני כל העולם כולו. שוב פעם, אנחנו בעצם נפגשים עם יצורים שהם בצד שמאל של הקו, ללמדנו בעצם שאין להם ולא כלום עם האבולוציה שלנו. אחד היצורים המאוד אקזוטיים זה אותה דוגמה שאנחנו רואים אותה פה לפנינו. העצם הראשונה שמייצגת אותם נמצאה בגרמניה, על יד כפר שנקרא, על יד עיר, כפר קטן שנקרא מאואר, שהיא לא רחוקה, הכפר הקטן הוא לא רחוק מהעיר היידלברג, וזאת הסיבה שאנחנו קוראים ליצור הזה, לקבוצת היצורים הזאת, הומו היידלברגנזיס. האמת היא שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, הוא מאוד מוזר. אנחנו יכולים לראות את רכסי גבות העיניים הם ענקיים, הרבה מעבר למה שאנחנו מכירים אפילו אצל הצ'ימפנזי. אנחנו גם יודעים שנפח המוח שלו הוא גדול מאוד, כמעט 1,300 סמ"ק, כמעט נפח המוח שלנו. הפנים הם אימתניות, ענקיות בצורה שלהם, ואנחנו שמים אותו
בצד, כלומר על ענף צדדי, משום שהוא כל כך מוזר. לשים אותו על קו התפתחותו של האדם, זה אומר שאנחנו בוחרים בפתרון שהוא לא פתרון אקונומי. כלומר, אנחנו עוברים ממשהו שדומה לנו כבר אצל הומו ארקטוס, סוטים הצידה ליצור מאוד לא רגיל, וחוזרים בחזרה למשהו שדומה לנו. הרבה יותר אקונומי, הרבה יותר חסכני, זה לעבור מהומו ארקטוס להומו ספיאנס, ולשים את אותם יצורים מוזרים כענף צדדי. כאן אנחנו מגיעים לתחנה שנושאו הניאנדרטלים, אהובי נפשי. הניאנדרטלים, להפתעת רבים מהמבקרים בתערוכה, נמצאים פתאום מצד שמאל של הקו. זה בניגוד למה שמופיע בספרי הבר מצווה שלנו, שתמיד הניאנדרטל היה מהלך מאחורי, במצעד האבולוציוני, היה מהלך מאחורי האדם, ללמדנו כאילו שאוטוטו הוא הופך להיות האדם בן זמננו. האמת היא שאנחנו מכירים היום את האנטומיה של הניאנדרטלים, אנחנו נוכחים לדעת שהם מאוד מאוד שונים מאיתנו. לא רק זה שהם שונים מאיתנו, אלא מבחינה כרונולוגית, אנחנו גם יודעים שהם התפתחו במקביל לנו. כלומר, דווקא במערות ארץ ישראל, אנחנו מצליחים להבהיר את התמונה ולהבין את מעמדו של הניאנדרטל, בגלל שדווקא במערות ישראל אנחנו מוצאים את הומו ספיאנס ואת הניאנדרטל, אפילו באותה שכבה לפעמים. הוא מוזר ביותר, ולמוזרות הזאת כבר שמו לב מזמן, היו כל מיני ניסיונות להסביר את המיוחדות הזאת. אחד הדברים הפופולריים ביותר, מאחר והניאנדרטלים הם בעצם תושבי אירופה וסיביר, הם חיו תמיד בצל הקרחונים הגדולים, ויש כאלה שמסבירים, הם הגיעו לישראל כפריפריה של אותו תחום חיים שלהם, ויש כאלה שמנסים להסביר חלק גדול מהייחוד האנטומי שלהם, בעצם נובע מהסתגלות לתנאי קור עז. אנחנו יכולים לראות את האף הגדול המשוח קדימה, ויש כאלה שטוענים, אני לא ביניהם, אבל זו תיאוריה לגיטימית בהחלט, שבעצם האף הגדול הזה הוא בעצם הסתגלות לתנאי הקור העז שהניאנדרטלים חיו בהם. אני לא יודע כמה מכם מודעים לעובדה שגם האף אצלנו משמש כרדיאטור ענק. במידה וזה חם מאוד, הוא מקרר את האוויר, ובמידה וזה קר מאוד, הוא מחמם את האוויר. ועל פי התיאוריה הזאת, באמת האף הגדול, עיקר ייחודו של הניאנדרטל, הוא באמת באדפטציה הזאת לקור. מעניין לציין, היום יש לנו כבר את הגנום של הניאנדרטל, כי בתנאים קרים מאוד אפשר למצוא את ה-DNA של הניאנדרטלים. ולמרבה הפלא, האנטומיה המאוד מיוחדת הזאת, לא עשתה אותו בעצם שונה מאוד מבחינה גנטית מההומו ספיאנס, וההומו ספיאנס האירופאי בעיקר, ואפילו יש עדות לכך שגנים עברו מהניאנדרטל אל הומו ספיאנס, לא באפריקה, כי הוא לא היה שם מעולם, אבל באירופה. ואחוזים בודדים של DNA ניאנדרטלי קיימים בכל הגזעים, כולל B, בגזעים האירופאיים. זה דבר מאוד מוזר שאנחנו עדיין מנסים להבינו, אבל זאת עובדה, אין מה לעשות. זה מקשה עליי לטעון שהם היו מין בפני עצמו, אבל לא פחות האנטומיה המאוד מוזרה הזאת מקשה על הגנטיקאים לטעון שהיה חילופי גנים בצורה מאוד מאוד ישירה. זאת דילמה שאנחנו נפתור אותה בהמשך. אז כפי שציינתי כבר, דווקא ישראל באמת משחקת תפקיד חשוב מאוד
בתיעוד של השלבים האחרונים של אבולוציית האדם. ויש לנו כאן באמת גם במערות הכרמל, גם במערה חשובה מאוד בגליל, שנקראת מערת הגליל, ומערה לא פחות חשובה ולא פחות מפורסמת, נמצאת לא רחוק מנצרת, ליד הר הקפיצה, במערה שנקראת מערת הר הקפיצה. כאן יש לנו שתי דוגמאות. אחת, גולגולת עתיקה מאוד, גילה 350,000 שנה, אולי אפילו יותר, שנתגלתה ב-1925 בוואדי עמוד, במערת הגליל. ויש לנו גולגולת נוספת שנתגלתה לא רחוק מנצרת, במערת ג'בל קפסה, והגולגולת הזאת היא למעלה מ-100,000 שנים. ומה שאנחנו רואים פה זה באמת גולגלות שהן כבר אוטוטו בני אדם. ובאמת יש ויכוח משום אופיו הדינמי של התהליך האבולוציוני. יש כאלה שאומרים, רגע, מה שאנחנו רואים כאן בעצם זה הומו ארקטוס מאוד מאוד מתקדם. אחרים אומרים, רגע, זה בעצם הומו ספיאנס מאוד מאוד פרימיטיבי. ויש כאלה שאומרים, אני ביניהם, שזה בעצם מין ביניים בין הומו ארקטוס, שמקשר בין הומו ארקטוס לבין הומו ספיאנס. אני תמיד מספר את הסיפור על הגולגולת של איש הגליל. כשהייתי סטודנט, נתבקשתי על ידי הפרופסור שלי לתת הרצאה לקהל הרחב בברקלי, ואני בחרתי לדבר על איש הגליל ומשמעותו, ולחרדתי הגדולה שמתי לב שמגיעים יותר מדי נזירים ונזירות, ופתאום הבנתי שהם באו לשמוע על איש גליל אחר בכלל. וזאת הסיבה שאני תמיד מקדים את ההרצאות שלי ואומר, אני הולך לדבר על מאובנים. אוקיי, ומפה אנחנו עוברים הלאה, ממש כבר להומו ספיאנס, גם דוגמה נפלאה של ספסימן שנמצא כאן בארץ. אנחנו מגיעים כאן לתחנה הסופית. בעצם יש לנו כאן שוב פעם גולגולת מישראל. הגולגולת הזאת נתגלתה בקרקעית של הכנרת. 1988 הייתה שנה של בצורת קשה, פני הכנרת ירדו מאוד, וליד אוהלו שבכנרת, ליד בית ירח, בעצם נחשף כפר עתיק מאוד, למעלה מ-20,000 שנה, וגם נתגלו בו קברים. אנחנו רואים כאן את אחת הדוגמאות, זאת כבר גולגולת של הומו ספיאנס, כמעט כמו ששלנו, של כל אחד מאיתנו, המצח זקוף, אנחנו רואים סנטר לתפארת שמאפיין רק את הומו ספיאנס, במילים אחרות, הומו ספיאנס לכל דבר. הדבר המעניין בגולגולת הזאת, ובעוד גולגלות כדוגמתה, זה שאני יכול היום על גולגלות של הומו ספיאנס, על כל הווריאציות שלהם, אפריקאיות, סיניות, יפניות ואירופאיות, אני על פי הגולגולת יכול פחות או יותר להגיד מהיכן הוא מגיע. כאן יש לנו גולגולת שאנחנו בעצם רואים הומו ספיאנס ג'נרלי, עוד לפני שהייתה דיפרנציאציה לכל הגזעים האלה. ובאמת הגנטיקאים גם מאששים את הדבר הזה, שהדיפרנציאציה לגזעים שונים זה דבר מאוד מאוד מאוחר. זה בעצם מסיים את הארוחה שלנו, ואנחנו מגיעים כאן לתחנה האחרונה. בעצם כל אחד מאיתנו יכול להציץ לתוך התחנה הזאת ולראות את הומו ספיאנס עם עור, עצמות ושיער על שלל הווריאציות העצומות שמאפיינות אותו. שימו לב, גם אם יגיע הנה אפריקאי ויסתכל לתוך הראי, וגם אם יגיע הנה אסקימוסי ויסתכל בתוך הראי, הם כולם נציגיו של הומו ספיאנס, מין אחד שקיים היום, המין היחיד ששרד עד ההווה. אנחנו כאן נמצאים בנישה הזאת שבעצם מרכזת את כל הסממנים האנטומיים עזרו לנו בשחזור המשמעות של כל אחד מהמאובנים האלה. אנחנו יכולים לראות למשל
את האנטומיה היותר מפורטת של כף הרגל של הצ'ימפנזי, אנחנו יכולים לראות את השינויים הגדולים מאוד שהגולגולת עוברת, עלייה מאוד דרמטית בנפח המוח, ויחד עם זה צמצום מאוד דרמטי של מערכת הלעיסה. כל הדברים האלה בעצם מתארים בהשוואה לצ'ימפנזי, עמוד השדרה שלנו הוא באמת ניצב. אצל הצ'ימפנזי עמוד השדרה הוא כמעט אופקי. אנחנו יכולים לראות נפח מוח קטן מאוד לעומת נפח מוח גדול מאוד. אנחנו יכולים לראות בליטה של לסתות לעומת פנים מאוד שטוחות וככה הלאה והלאה.